עם עורך הדין שירי מלכי, מומחית לדיני נדל"ן. בוקר טוב. בוקר טוב, שי. ולרכוש מדינה, נכס במדינת ישראל, הרוכש נאלץ לשלם מס בגובה משתנה על הרכישה. שזה לטעמי לפחות ככה מס די תמוה. למה אנחנו צריכים לשלם כשאנחנו קונים נכס כל כך יקר, להוסיף עליו עוד אחוזים ולייקר אותו עוד יותר? מה ההיגיון? תראה, מס רכישה כשמו כן הוא, זה מס. יש לנו כל מיני סוגים של חבויות של תשלומים. יש לנו מיסים, יש לנו היטלים, יש לנו אגרות, ומס מוגדר כתשלום בכפייה, שאתה חייב לשלם אותו, בלי לקבל למעשה תמורה ישירה לתשלום ששילמת, והגבייה שלו מעוגנת למעשה בחוק. למה משלמים מס רכישה? כי הרציונל בחוק היה שמי שרוכש דירה במדינת ישראל צריך להפריש סוג של מס כנגד אותה רכישה. זה בדיוק למה אתה משלם מס הכנסה, למה אתה משלם מס ערך מוסף, כל סוגי המסים למיניהם. זה במסע ומתן, אני שואל אותך שאלה ככה לא ממש משפטית, אלא מהניסיון שלך במסע ומתן, לוקחים בחשבון את המסים הללו, כלומר לפעמים הצדדים מתחלקים בו, כוללים את זה במחיר של הדירה, או שזה נהוג להפריד את זה, זה בעיה של הרוכש? תראה, בעיקרון מס הרכישה חל על פי חוק על הרוכש של אותו נכס מקרקעין. הצדדים יכולים להסכים בחוזה שהמס יוחל על המוכר, אבל גם ההסכמה הזאת לא מחייבת את הרשויות לעניין דיווחים ולעניין אי תשלום המס. ובדרך כלל זה לא המצב, בדרך כלל הקונה נושא במס הרכישה והמוכר נושא במס של מס השבח. אוקיי, ועל איזה נכסים בדיוק מתקיים מס רכישה? כלומר, זה על כל נכס נדל"ן שאני קונה? כן, מס הרכישה חל על כל נכס שמוגדר למעשה מקרקעין. בין אם זה דירות, בין אם זה משקים חקלאים, בין אם זה קרקע פנויה, בין אם זה מבנה מסחרי, על כל נכס ונכס, שכמובן שיעורי המס מחושבים בהתאם לסוג הנכס, וגם שם יש לנו מדרגות. בוא נתחיל למשל עם האנשים שלצורך העניין צריכים לדאוג הכי פחות. איזה סוגי נכסים המיסוי עליהם הוא הנמוך ביותר, וככה לאט לאט נעלה למעלה. אוקיי, למעשה סוגי הנכסים שהמיסוי עליהם נמוך זה אותם סוגי נכסים שיש להם פטורים והנחות. אבל בואו נתחיל למעשה ממס רכישה על מה שנקרא דירה יחידה. כלומר, אם אני היום רוכשת דירה יחידה, אוקיי, אז אם אני היום רוכשת דירה שזו הולכת להיות דירתי היחידה שמוגדרת בחוק, כלומר אין לי דירה נוספת או שקיימת בבעלותי דירה נוספת אבל אני מתחייבת למכור אותה תוך 24 חודשים, אז המדרגות של המס יהיו 0%, כלומר מוענק לי פטור עד סכום מסוים, שהיום הוא עומד על בסביבות מיליון 600, אבל הוא מתעדכן כל הזמן. לאחר מכן יש מדרגה נוספת של 3.5% מהמדרגה הראשונה ועד המדרגה השנייה, ובסוף יש לנו 5%. אוקיי, עכשיו בוא שנייה לעזוב את המס, שאת אומרת מדרגות, למה בדיוק את מתכוונת? כלומר, אם יש לי עוד נכסים? לא, מדרגות הכוונה לשווי של של הנכס. הבנתי, מבחינת הסכום. כלומר, אם אני רוכשת היום... אוקיי. מבחינת הסכום, כן. אוקיי. כן, זה מס פרוגרסיבי כזה, אוקיי. ובמידה ויש לי כבר בעלות על דירה? זאת אומרת שאתה כאן נכנס להגדרה שהנכס שאתה רוכש הוא לא הדירה היחידה שלך, ואז מדרגות המס הן למעשה 3.5% ו-5%, כלומר אין לך את המדרגה של, את המדרגה של 0%. עכשיו אני גם חייבת לציין
מה שדיברנו עכשיו ומה שדיברנו מקודם, חל על דירות, לא על נכסים אחרים במקרקעין. אוקיי, עכשיו בדירות, בוא נשאר שנייה כאן, אנחנו מדברים גם, אני מבין שההסתכלות היא על בעצם תא משפחתי. עכשיו אני חושב שכאן יש שאלה חשובה, נאמר ואשתי, יש לה באמת נכס, אני מבין שזה נכלל בעצם בקטגוריה של בבעלות המשפחה, גם אם אני קונה את הדירה. השאלה היא איך מוגדרים, איך מוגדרת הזוגיות, האם זו הגדרה מצומצמת של נישואים ברבנות בישראל, או למשל האם אני וזוגתי נשואים במה שנקרא ידועים בציבור, או נשואים נשואים לא רשומים בישראל כזוג נשוי, לצורך העניין. זה עדיין חל? אז באמת, כמו שציינת, הרוכש מוגדר בחוק כתא משפחתי, ותא משפחתי זה לא רק בני זוג נשואים, זה גם ידועים בציבור. כמובן שאנחנו לא מדברים רק על בני זוג, אנחנו מדברים גם על ילדים עד גיל 18. אז אם אפשר לסכם ולהגיד, בני זוג, בין אם הם נשואים או ידועים בציבור, והילדים עד גיל 18. וואו, אז הפשפוש כאן הוא רציני. כלומר, אבל אם אני לא רשום בעצם בשום מקום, אם יש בי הסכם, לבין אשתי הסכם חוזי, על כמה בודקים את זה עמוק? לא בודקים את ההסכמים בינך ובין אשתך. אם הבנתי אותך נכון, ברגע שרשומה על שם אשתך דירה נוספת, דירה אחת, ואתה בא ורוצה לרכוש דירה שזו דירתך היחידה, למעשה רשויות המס מסתכלות על שניכם כעל רוכש, כעל תא משפחתי. ואז הם יגידו לך שאתה לא קונה למעשה דירה יחידה, אלא אתה קונה דירה נוספת, ומדרגות המס עליך יהיו 3.5 ו-5, ולא תזכה לפטור של ה-0%. אוקיי, אז שאלה אחרונה חייבים לסיים, אבל אני בכל זאת רוצה לשאול, מה אם אפשר לעשות את זה בדיעבד? כלומר, אני ואשתי רוצים לקנות דירה ואנחנו מבינים את המס שעומד מולנו ולא יש באמת דירה, אז אנחנו מחליטים לקנות את הנכס בשנה לאחר מכן להתחתן. זה נקי או שזה כן רשויות המס יכולות לחזור אלינו ולומר, אוקיי, עשיתם את זה שלא בתום לב או משהו בסגנון הזה? אז כאן, שוב פעם, כמו שציינתי מקודם, המס כן חל על ידועים בציבור. עכשיו, במידה ולרשויות המס יש איזשהן אינדיקציות לדעת שאתם ידועים בציבור, אתם רשומים באותה כתובת, יש כל מיני אינדיקציות, אז הם יחזרו אליכם בדרישה לשלם את המס. אבל הדוגמה שציינת היא בהחלט דרך די לגיטימית להתחמקות ממס. אוקיי, בסדר גמור. תודה רבה לך. על עוד דבר.